שלום לכולם, למי שלא מכיר אותי, אני מיכל ואני מנהלת את מערך ההשקעות של פיננסים ניהול הון פרטי. ושניות לפני שאני עוברת לנושא של תעודות הסל, שבזה עוסקת, בנושא הזה עוסקת המצגת שלי, רק עוד התייחסות אחת בנוגע לקרנות גידור. משקיעים שבונים תיקי השקעות, בונים תיקי השקעות מפוזרים, וזה לא אומר שכל האסט קלאס וכל הנכסים הושקעו לאו דווקא בקרנות גידור, או לאו דווקא במניות, או לאו דווקא באג"חים, ופה זה גם מתקשר להמשך של ההרצאה שלי. בעיקרון כשאתם באים לקנות או כשאתם באים לבנות תיק השקעות, יש חלוקה בין כל מיני אסט קלאסים, בין כל מיני נכסים, וקרנות הגידור בעצם מאפשרות לפזר את תיק הנכסים שלכם לעוד אסט קלאס או לעוד נכס בעצם, שיוריד את התנודתיות של התיק ובאיזשהו מקום יטיב את התועלת שלו, את התשואה שלו. זאת המטרה של קרנות הגידור, ולאו דווקא להחליף מניות או אג"ח או כל אסט קלאס אחר. מדובר פה בפיזור ובגיוון של תיק ההשקעות בזמן בניית תיק ההשקעות. אז סגרתי את הנושא הזה של קרנות הגידור, ואני עוברת לנושא של המצגת שלי היום, שמדובר בו בבניית תיקי השקעות באמצעות תעודות סל. נכון להיום בארצות הברית יש באזור $2 טריליון שמושקעים או שמנוהלים על ידי תעודות סל. תעודות סל תפסו תאוצה בכל השנים האחרונות, אחרי שהגיעו למסקנה שלאו דווקא ניתן להקות את המדדים השונים על ידי מנהלי ההשקעות. שוב, כשאתם באים לבנות תיק השקעות, הדבר הראשון שאתם צריכים בעצם לראות מול עיניכם, זה איך אתם מחלקים את תיקי ההשקעות כנגד הקטגוריות השונות של ההשקעות. מה שאתם בוחנים זה בעצם איזה אחוזים אתם שמים באקוויטי, כלומר במניות, איזה אחוזים אתם שמים באג"חים, ואיזה אחוזים אתם שמים בקאש או באג"ח ממשלתי. וההחלטה או הפרופורציות שאתם מעניקים לכל אסט קלאס הוא בעצם תלוי בנסיבות של השוק, תלוי במטרות שלכם כמשקיעים, תלוי ברמת הסיכון שאתם מוכנים לקחת על עצמכם. עכשיו, היום אנחנו לא ניכנס לכל הנושא של איזה הקצאה או תחזיות או מה הקצאה לכל אחד מהאסט קלאס הזה או מכל אחד מהנכסים, מסוגי הנכסים האלה, את זה אנחנו עושים בדרך כלל בכנס תחזיות או בכנס אסטרטגיות. מה שאנחנו עושים היום זה יותר להיכנס לאיך בעצם משקיעים בכל אחד מהתחומים האלה, אם אתם כבר מחליטים להיכנס ואחרי שהחלטתם איזה הקצאה אתם נותנים לו בתוך תיק המניות. שכשאתם באים בכל אחד מהריבועים האלה בעצם יש סוג השקעות שהוא סוג השקעות שונה, הוא שונה במהות שלו, הוא שונה ברמות סיכון שלו, הוא שונה בטווחי ההשקעה שלו. שוב, חשוב לי מאוד היום אנחנו לא מציגים כמה להשקיע בכל אחד מהסוגים האלה, אלא איך להשקיע בעצם בכל אחד מהנכסים האלה. כשאם אנחנו מסתכלים על מניות, אפשר לחלק אותם לפי מדדים. כשאתם בונים נגיד את תיק המניות שלכם בתוך ההקצאה שכבר הקציתם, אז בעצם אתם, יש לכם אפשרות לחלק את זה לפי מדדים גיאוגרפיים, באיזה מדינות או באיזה מקומות אתם חושבים שצריך להשקיע. מדדים סקטוריאליים, באיזה סקטורים נכון היום להשקיע, סקטורים דפנסיביים יותר, סקטורים אגרסיביים יותר. יש מדדי ערך, אפשר לבנות את התיק בעצם לפי מניות צמיחה, לפי מניות ערך, צריך להחליט ביניהם. כשיש גם לפי שווי שוק, יש עוד נושא אחד שהוא נושא של השווי שוק, אנחנו רוצים להשקיע במניות גדולות, בעלות שווי שוק גבוה, או מניות קטנות, בעלות שווי שוק נמוך, זה התחום של המניות. בתחום האג"חים ובתוך כל הקטגוריה הזאת שנקראת אג"חים, יש את הנושא של אג"ח מדינה, אם הוא לטווח קצר הוא שמרני ביותר, יש את הנושא של הקאש, יש את הנושא של שוק הכסף, שזה השקעות בחברות לטווח מאוד מאוד קצר, יש את מדדי אג"ח החברות. יש אג"ח חברות מדורג ויש אג"ח חברות לא מדורג, וצריך להחליט באמת כמה מקצים לכל אחד מהם, אבל השורה התחתונה זה גם איך עושים את זה, כשבעיקרון, במהות, אנחנו חושבים שאת החשיבות ואת הדגש בבניית תיק השקעות צריך לשים על האסטרטגיה עצמה, ולאו דווקא על הנכס הבודד בתוך כל אסטרטגיה. אנחנו חושבים שההשפעה של האסטרטגיה, או כמה הקצינו, או יותר נכון, כמה הקצינו למניות, כמה הקצינו לאג"ח, כמה הקצינו לסחורות, יש לו חשיבות הרבה יותר גבוהה מאשר אם בחרתי מניית טבע או מניית
גוגל, סתם לצורך העניין, בתוך הפיזור כבר של כל תיק ההשקעות. שאם אנחנו חוזרים לכך, אם אז הרובריקה האחרונה זה בעצם של שווקים מתעוררים. יש עוד שלוש בעצם קטגוריה, שזה על קטגוריה של המטבעות, באיזה מטבע אנחנו משקיעים. יש קטגוריה של אסטרטגיות, יש מעט מאוד תעודות סל שכן נכנסות לתחום הזה של האסטרטגיות, הם די בחיתולים שלהם, זו תעשייה די קטנה והסחירות שם היא מאוד נמוכה, אבל זה משהו שמתחיל להיכנס, אני לא בטוחה שיש לו עדיפות על פני מי שמתמחה בזה. ויש את הקטגוריה של סחורות. אם אנחנו מסתכלים פה ונתעלם רגע, ופה מדובר בטבלה שבעצם נוצרה, זו טבלה שאיישרס, אלה בעצם ההמלצות של חברת תעודות הסל של איישרס, שמוחזקת על ידי בלקרוק, ופה בעצם הם, מה שאתם יכולים לראות פה זה בעצם את סוג, פה מדובר, הטבלה הזאת מתמקדת במניות, ולפי חלוקה של גיאוגרפית. כלומר, אם אני מחליט להשקיע את מיטב כספי בארצות הברית, איזה תעודות סל יש לי? אם אני מחליט להשקיע באירופה, נגיד, אם אנחנו מדברים לדוגמה על צרפת, אז יש לי תעודה שנקראת EWQ. אם אני מחליטה על גרמניה, יש את EWG. ואיזה תעודות בעצם פה הם מציגים רק את התעודות שלהם, כמובן שיש להם, יש תעודות מתחרות ולא מעט, והרבה פעמים בעלויות אפילו יותר נמוכות, כלומר בדמי ניהול יותר נמוכים. אבל פה הם מציגים את התעודות שלהם, וברגע שמחליטים לקנות, אנחנו יכולים לקנות בעצם מדדים על המניות, או תעודות צהל על מדדי המניות. כשמדברים על מדדי מניות, חשוב מאוד, במיוחד בקטע הגיאוגרפי, לשים לב שלא תמיד יש חפיפה בין המדד שאתם חושבים שאתם קונים או בין מדד המניות המוביל באותה מדינה לבין המדד שעליו צמודה התעודה. לדוגמה, אם להראות את הדוגמה הכי קלה, אם אנחנו מסתכלים על המדד שעוקב אחרי מדד תל אביב בארץ, מה שעוקב אחרי המדדים פה בבורסה בתל אביב, מדובר על מדד תל אביב 25 ועל מדד תל אביב 100. בחו"ל תעודת הסל עוקבת אחרי ה-MSCI ישראל. ההרכב של אותם מדדים הוא שונה. ב-MSCI ישראל טבע המשקל שלה הוא 20, הוא למעלה מ-20%. בארץ, במדד תל אביב 25, המשקל שלה מוגבל לפחות מ-10%. יש לזה השפעה על הביצועים של אותם מדדים שבוחרים. כלומר, ובישראל זה היה מאוד מאוד בולט, כי המדד של ישראל, ה-MSCI ישראל, היה ביפר הרבה יותר גרוע ממדד תל אביב 25. הם לא הניבו את אותם ביצועים, כי הם לא מורכבים באותה צורה. פשוט ככה. כי הרכיבים שלהם שונים, והחלוקה, הפרופורציות שם, הן שונות. אז יש לנו פה חלוקה גם גיאוגרפית שהיא יותר רחבה לשווקים מפותחים. כלומר, אתם יכולים לקחת אגד בעצם של מדינות, מדינות מפותחות לפי כל מיני קטגוריות. יש את השווקים המתעוררים שניתן לקנות אותם כתעודות סל על שווקים מתעוררים, כלומר שיהיו מחולקים בין סין, רוסיה, ברזיל, הודו וכן הלאה וכן הלאה. ואתם יכולים לקנות כל מדינה בעצם בנפרד, ששוב מאוד חשוב לשים לב אחרי איזה מדד זה עוקב. ETFים נוספים או תעודות סל נוספות שעוקבות שיש אחרי מדדי המניות, זה מדדים בעצם תעודות סל סקטוריאליות שעוקבות אחרי סקטורים שונים. כשלדוגמה אנחנו חושבים שהכלכלה עומדת להתרומם ואנחנו חושבים ששווקי המניות הולכים להיות מאוד מאוד טובים, אנחנו נבחר סקטורים שהם סקטורים אגרסיביים, הם סקטורים שנהנים מצמיחה של הכלכלה. יש את הסקטור בעצם של הצריכה, שהיא צריכת פנאי לצורך העניין, שיעלו את כל הסקטורים בעצם שהבטא שלהם, כמו שמאיה הסבירה, היא בטא גבוהה יותר. וזה מדובר על, על בעצם הטכנולוגיה, מדובר על צריכת הפנאי, כשאפשר להשקיע בכל אחד מהסקטורים האלה בעצם באמצעות תעודת סל. אם אנחנו רוצים להיות יותר דפנסיביים, הרבה פעמים אנחנו יכולים ללכת לתרופות, בסקטור לדוגמה של התרופות או של הפארמה, שהוא עם בטא נמוכה יותר. אגב, בקשר להרצאה הראשונה, יש גם תעודות סל על התחום של הריט.
יש גם תעודות צה"ל וגם קרנות סגורות שנסחרות בחו"ל שמשקיעות בעצם ב-Real Estate Investment Trust שנסחרות בארצות הברית, יש כאלה שגם נסחרות מחוץ לארצות הברית, כלומר על נכסים מחוץ לארצות הברית. בתחום של האג"חים, בתחום של האג"חים שבדרך כלל מהווים אחוז יותר גבוה של התיק, יש חלוקה בין האג"חים המסוכנים יותר לבין האג"חים שהם פחות אגרסיביים. יש את האג"ח מדינה, שזה בעצם ה-US Treasury, שמחולקים לפי תקופות. אתם יכולים לבחור את התקופות של האג"חים, אתם יכולים לקחת אג"ח מדינת ארצות הברית עד 3 שנים, בין 1 ל-3 שנים, 7 עד 10 שנים וכולי וכולי, במח"מים שונים. וגם אג"חים ארוכים מאוד, אתם יכולים לבחור בעצם את מח"ם ההשקעה שלכם. יש אג"ח מוניציפליות של ערים במדינות, יותר נכון בארצות הברית, ויש כמובן אג"חים של חברות, אג"חים של חברות מדורגות. אם יש לנו את ה-LQD שזה אג"ח שהוא במח"ם של אזור ה-7 שנים של חברות מדורגות, זאת אומרת טריפל בי ומעלה. יש את הפלוט, שזה של אג"חים בריבית משתנה, בהנחה שאתם לא רוצים לדוגמה לקחת סיכוני מח"מ. ויש אג"חים לטווחים קצרים, שזה ה-CSJ לדוגמה, שהוא עד 3 שנים. בקיצור, אפשר לנצל את כל הנושא של תעודות צה"ל כדי לבנות תיק השקעות שהוא מפוזר מאוד יחסית. וכמובן שניתן דרך התעודות צה"ל להשקיע גם במי שהניב את התשואות הגבוהות יותר, שהיום הוא נראה דווקא קצת פחות אטרקטיבי, של ה-Emerging Markets ושל ה-High-Yield. בעצם אפשר להשקיע גם, נגיד, מבחינת ה-Emerging Markets, אפשר, כלומר השווקים המתעוררים, אפשר להשקיע גם בתעודות שהן בעצם המדינות השווקים המתעוררים הנפיקו בדולר, והריבית היא בעצם דולרית, לבין חשיפה למטבע, קניית תעודת צה"ל שגם נחשפת למטבעות של השווקים המתעוררים. כלומר, אפשר לבחור, יש את ההצעה לבחור בין תעודות צה"ל כאלה ותעודות צה"ל מהסוג השני. כשגם בהייל, לדוגמה, אפשר לבחור בין בעצם אג"חים לא מדורגים בשוק, לבין, לדוגמה, סיניור לונס. הלוואות בחירות שהן בריבית משתנה. כלומר, יש היצע שהוא מאוד מאוד גדול שניתן לבחור. עכשיו, איפה בעצם, מאיפה מקבלים את המידע על כל התעודות צה"ל, איזה אתרים מרכזים את המידע כדי שאפשר יהיה להיכנס לתוך העולם הזה? פה יש אתר אחד שהוא בעצם מרכז את כל, אני ארציג שני אתרים, לכל אחד יש את היתרון שלו. פה זה אתר שפחות אפשר לראות את הגודל של התעודת צה"ל, צריך ממש להיכנס לתעודה ואז לראות כמה נכסים היא מנהלת. יש חשיבות מאוד גדולה לגודל של התעודה, וזה מבחינת הסחירות. אתם צריכים להיכנס לתעודה שאתם רואים שיש בה בעצם סחירות, שתוכלו לצאת ולהיכנס, כלומר לסחור בצורה תקינה. אז פה בעצם מה שאנחנו רואים באתר הזה, אנחנו רואים, רגע, כבר אני רק אתפוס פה. האתר הזה זה אתר שנקרא, סליחה, ETF Invest, זה כמו אנציקלופדיה של ETFים, אני יכולה להשאיר אחר כך את הפרטים. בעיקרון, אז פה מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים שיש פה חלוקה לקטגוריות, לדוגמה ל-ETFים לפי תעשייה, לפי סקטורים, שיש פה את ה... ביוטכנולוגיה, בנייה ונדלן, אנרגיה, גם האנרגיה מחולק לכל מיני ענפים, תרופות, קריאה. אני לא זוכרת את השם, זה אנציקלופדיה, יש לזה שם דווקא די ארוך. ופה בעצם אפשר... פה בעצם אפשר להיכנס, לראות כל אחד מהתעשיות. לדוגמה, אם נכנסתי לסקטור הקריאה, אז אפשר לראות בעצם מתכות יקרות, כמו זהב, את כל התעודות צה"ל, על מתכות יקרות, תעודות צה"ל, כסף, שזה גם על חברות קריאה, על חברות עצמן, מניות של חברות קריאה ועצמן. והיה קודם, יש פה את על זהב, יש פה על פלטיניום, ויש פה על זהב, על כסף, סליחה.
כשאפשר, כשאפשר לראות באמת כל תעשייה. עוד רובריקה נוספת שאפשר לראות פה זה בעצם אוקיי, פה יש, כמו שאמרתי, יש ETF'ים שהם לפי אסטרטגיות, יש אסטרטגיות של קאמרד קול, יש אסטרטגיות של ממונפים, יש אסטרטגיות, יש כל מיני אסטרטגיות. לאחרונה בעבר ETF'ים היו רק, רק מעקב אחרי מדד. כלומר, עקבו אחרי מדד מניות מסוים ברמה של אזור ה-90%. נכון להיום יש גם ETF'ים שהם מנוהלים, כלומר הם אקטיבית מנוהלים על ידי מנהל השקעות, כמו לדוגמה ETF של ביל גרוס, שבעצם זה ETF שמאוד דומה לקרן מאוד גדולה שיש לו בתחום האג"חים, והוא החליט פשוט להוציא תעודת סל, שאגב מרכזת נכסים בכמות אדירה במעט מאוד זמן, וזה בעצם ETF אקטיבי, שהוא לא צמוד לשום מדד, הוא פשוט צמוד לביצועים של אותו מנהל. עכשיו, יש פה לפי שווי שוק, כמו שאמרתי, large cap, small cap, וזה באמת מאוד תלוי בנסיבות של השוק ואיך בונים את תיק ההשקעות. כשאם אני אקח לדוגמה ודווקא אני אכנס לאחד ה-ETF'ים, זה מגיע עד רזולוציה שרואים ממש את ה... נכנסתי עכשיו... נכנסתי עכשיו ל-ETF של ה-S&P 500, שהאמת שהוא די טריוויאלי בעיקרון, ככה נצמדים, זה הספיים, זה הסימבול שלו, ככה נצמדים ל-S&P 500, וממש אפשר להיכנס ולראות את הטרם שיט שלו, כלומר, מה דמי ניהול שלו, פה זה נורא נורא קל, מה הצועה דיבידנד שלו, מה הוא עשה, מי מנהל אותו, אחרי איזה מדד זה עוקב. לקחתי אולי דוגמה שהיא די טריוויאלית בעיקרון, אבל כמו שאתם רואים, אתם ממש רואים אתם ממש רואים את פה את הדמי ניהול, את השווי שלו, את המסחר בו וכו'. זה יותר רלוונטי, ואחרי איזה מדד עוקב, זה יותר רלוונטי שבאמת רוצים לראות, נגיד אחרי איזה מדד עוקב, פה זה מאוד מאוד ברור. אבל אחרי איזה מדד עוקב הנייר ומה העלות שלו ומה הווליומים שלו, כמה הסחירות יש פה. אתר נוסף שיש זה ETF Database, זה האתר השני, שמבחינת האתר הזה זה אתר שבעצם מסדר את זה בצורה קצת שונה. בצד יש פה את כל ה-Fixed Income שזה בעצם האג"חים, שנגיד אם נכנסים ל-High-Yield Bonds, סתם לצורך העניין, פה כבר אפשר ישר לראות את הגודל של התעודה, כלומר כמה כספים היא מנהלת, ואז מראש לפסול, רגע, ואז מראש להתייחס ל-ETF'ים שהם בעצם בעלי סחירות מאוד מאוד גבוהה. אתם רואים פה כבר בעמוד הראשון, אתם רואים, יש פה את ה-iShares, iBox, ה-Yield Corporate Bond, זה ה-HYG, היא מאוד גדולה, היא מרכזת נכסים בשווי אדיר, הווליום שלה הוא מאוד גבוה. בעצם אתם רואים בטבלה, מה שאתם רואים פה בטבלה זה בעצם, אתם יכולים גם את גודל התעודה ואז להשוות ביניהם. כלומר, לקחת את הגדולים יותר ואז להשוות ביניהם מבחינת תמחור, מבחינת סחירות, מבחינת אחרי איזה מדד הם עוקבים ומה התשואות היו של אותו מדד, ואז לבחור בעצם על איזה תעודה אתם הולכים. אז זה קצת מקל בעצם את התהליך של, את התהליך של המיון של התעודות. יש אתר שממיין את ה-EDF'ים לפי הרקע? לא. בטח גם זה נראה תמיד מה, יש בטח של ה-S&P, יש... לא, אין. מה שאתה כן יכול, מה שכן אפשר לעשות, זה להיכנס ל-Yahoo Finance, נגיד בחרת כמה מדדים שאתה רוצה, ואז ב-Yahoo Finance צריך להיות בטא. אין לך אתר שמרכז את זה בטבלה מאוד מסודרת, מה הבטא ומה ההשוואה. אבל ב-Yahoo Finance לדוגמה אתה יכול לראות את הבטות. ואם אני לא טועה, אני מנסה לחשוב, אם בטרם שיט של אותו נייר הרבה פעמים יש את הבטות. כלומר, בדף של הנייר שמתאר את הנייר עצמו, יש את הבטה של התעודה לעומת המדד עצמו, בדרך כלל זה לעומת ה-S&P.
אבל תכף אני אראה עוד משהו בסוף ההרצאה, יש לי משהו נוסף שזה אולי לא בטא, זה לא בטא, אבל זה קורולציה. וכבר אני אגיע לזה. בקיצור, זה אתר נוסף שהוא מאוד מאוד רלוונטי והוא מאוד מאוד עוזר מבחינת ההשוואה של תעודות צה"ל ומבחינת ההבנה, כלומר היכולת לבחור ביניהם. כמו שאמרתי, יש חשיבות די גדולה, מה שאתם רואים פה, יש חשיבות די גדולה לגודל של התעודות. מה שיש לכם פה, זה אתר שנקרא FinViz, ובעצם באופן ויזואלי אתם יכולים לראות גם את הביצועים של התעודות צה"ל. לדוגמה, פה זה ממוין לפי הביצועים של התעודות צה"ל ב-52 שבועות האחרונים מבחינת המחיר הגבוה והנמוך. ומה שנגיד אתם יכולים לראות פה זה גם את גודל התעודה. ככל שהבועה גדולה יותר, ככה בעצם ה-ETF או כמות הנכסים שהם מנהלים גבוה יותר. מה שאנחנו רואים פה לדוגמה, סתם לצורך העניין, יש פה את ה-EWJ שזה היפן, שזה המדד שעוקב אחרי השוק היפני. יש את הספיי כמו שהראיתי, הוא נעלם לי לפני רגע, ראיתי אותו, הוא יוג' כן. גודל הבועה זה משליך על הפיזור? זה משליך לא על הפיזור, זה משליך על הכמות נכסים שזה מנהל. כמה נכסים? 130 מיליארד נכסים? לא מספר הנכסים, לא מספר המניות שאתה מחזיק, לא מספר הנכסים שאתה מחזיק, אלא כמה כסף הם מנהלים. איפה יש את הקטע הזה שבא... נכסים בכל נייר ונייר. הרבה פעמים אתה רואה את זה כבר במדד עצמו. נגיד אם אתה לוקח על הדקס, זה הדקס 30. אם אתה לוקח, כלומר יש המון, אם אתה לוקח על ה-MCI, בדרך כלל זה 100 מניות. כלומר, אבל בסדר, אז נגיד זה רשום בתוך הטרם שיט של כל נייר ונייר, או בכל מדד ומדד שזה עוקב. כן. רואים פה שה-ETF שעוקב אחרי יפן בולט. יש לי שאלה טריוויאלית, אבל להגיד יתרונות וחסרונות אם אתה הולך, אני נאמר, כסף של ניקי או דבר כזה, מבחינת עמלות, מה יותר כדאי? תשמע, האמת שאת כל תעודה ותעודה בעיקרון צריך להשוות. מי שמנהל תיק, שנייה, מי שמנהל, לפני שמתחילים לזה, מי שמנהל תיק בשקלים, יהיה לו הרבה יותר קל לקנות בארץ. תעודות מאוד שכירות בחו"ל, ה-S&P בחו"ל הרבה יותר זול, קודם כל הם עוקבים אחרי אותו מדד, לצורך העניין, אוקיי? נגיד אם אני קונה S&P בארץ ו-S&P בחו"ל, זה עוקב אחרי אותו S&P. זאת אומרת שהביצועים של המדד יהיו לך אותו ביצועים, ההבדל הוא הבדל בעלויות. אז השאלה א', אם אתה מחזיק שקלים או מתח, כי אז יש לך גם את העלויות המרה. דבר שני, העלויות של הדמי ניהול עצמם בתוך הקרן. לדוגמה ב-S&P, מי שכבר מחזיק דולרים, שיחזיק את ה-S&P דרך חו"ל. למה? כי הדמי ניהול שם הם הרבה יותר נמוכים. בהנחה שהוא משלם אותו דבר בארץ ובחו"ל, כן? כלומר, מבחינת עלויות קנייה ומכירה. אז בעיקרון, מי שמחזיק דולרים שווה יותר להחזיק את הדולרים. מי שלא משלם כמעט עמלות המרה, שיקנה בארץ, כי הדמי ניהול פה יותר יקרים. למרות שעכשיו אגב יצאו תעודות, ממש אתמול יצאה נגד דוגמה MTF של ה-S&P 500. מגדל הוציאו תעודה שיוקבת אחרי ה-S&P 500 והיא בלי דמי ניהול בינתיים בכלל. אז העלויות היחידות זה רק קנייה ומכירה. כלומר, זה דברים שצריך לבדוק, ממש להשוות בין תעודה לתעודה. כי נגיד התעודה של ה-EWJ, שזה היפני לצורך העניין, הדמי ניהול שלה גם בחו"ל הם יותר גבוהים משל ה-S&P 500. ה-S&P 500 הוא מאוד שכיר, הוא מאוד גדול. כמו שפה נגיד 75 יש לו דמי ניהול, ולמה אין דמי ניהול? למה? כי יש את זה הרבה יותר תחרות. אז ממש צריך להשוות כל תעודה ותעודה. עקרונית, בדרך כלל מי שמחזיק דולרים שכבר יקנה בחו"ל, אבל זה מאוד כללי. זו תשובה מאוד מאוד כללית וצריך להשוות את זה במה ש... מה המשמעות של המיקום הבועה בתוך ה... כמה זה עשה 52 שבועות אחרונים, באיזה מחיר זה נמצא ביחס ל-52 שבועות אחרונים, הירוקים זה בעצם מי שהניב תשואות חיוביות וכמה שהן יותר גבוהות זה יותר גבוה, והאדומים שאני לא רואים אותם טוב כל כך, שאני כבר אראה לכם אותם, זה מי שהניב תשואות... רגע, תחזרי אחור. זה תעבור הזמן.
הנה, רואים עכשיו פה את האדומים, מי שרואים פה זה ברזיל, בדוגמה שאני בביצועים רואים בתקופה האחרונה, בעיקר בגלל כל מיני רגולציות שיש שם, ובעיות בהשקעות, לא משנה, בעיות בהשקעות, יש פה את, את כל מי שעשה שורטים על אגחים, יש פה את הסחורות, בקיצור, יש פה את כל מי שאין לפצועות פחות טובות בחמישים, או שאין לפצועות שליליות בעצם בחמישים ושתיים חודשים האחרונים. שבועות. איזה תחומים בגוצר יש להם בעיקר נרוחת, חוץ מהפרמה, שעברו גם את המשברים האחרונים? אגב, גם זה לא שהפרמה לא ירדו בעיקרון, כן? זה בבית הזה פשוט אומר שזה השונות המשותפת שיש לאותו תחום, לאותו בעצם סקטור עם השוק עצמו, וזה רק אומר שזה יורד פחות, אני מנסה לחשוב. תשתיות. תשתיות גם עם בית היחסית נמוכה, אני אמצא, אין הרבה לצורך העניין, מרבית, נגיד הבנקאות, הטכנולוגיה, עם בית האדירה, כלומר עם בית שהיא מעל אחד, עם בית של 1.7, 1.5. קונסיומר סטייפלס זה גבוה מאוד, יש את, סליחה, קונסיומר סטייפלס היא גם יחסית נמוכה, אבל היא מאוד קרובה לאחד, כלומר זה צריכה בסיסית. זה משהו שנגיד כולם קונים, תמיד ימשיכו לקנות לחם, ימשיכו לקנות חלב, זה במוצרי בסיס בעצם שקונים, הם גם יחסית חזקים בתקופות של משבר. גם להם יש בית יותר נמוכה, יש לך עוד רעיון? אלה בעיקר. השקף האחרון שאני אראה זה בעצם כשאנחנו בונים את התיק השקעות, ודואגים לפיזור, חשוב לא לדאוג רק לפיזור בתוך הנכסים עצמם, אלא לפיזור של הנכסים בתיק כולו, וחשוב לבדוק בעצם את הקורולציה בין הנכסים עצמם. כלומר, אם לקחנו את כל הנכסים שיש כאן, הם קורולציה מאוד מאוד גבוהה, למרות שכשהשווקים יורדים, הקורולציה הרבה פעמים עולה נגיד בין שווקי המניות. קשה מאוד ליצור קורולציה שהיא יותר למצוא נכס שיש לו קורולציה, נכס מנייתי, כן? שהקורולציה שלו היא הרבה יותר נמוכה ולא ייפגע, כי בדרך כלל כשהשווקים יורדים, הקורולציה בין השווקי המניות השונים עולה. עדיין חשוב לבדוק, כשבונים את התיק כולו ולוקחים את כל האסט קלאסס או את כל הסוגים של הנכסים, לקחת נכסים שבעצם יאזנו את תיק ההשקעות. ומה שאנחנו רואים פה זה בעצם, פה אפשר לעשות את המטריקס הזה בעצם, כמו שאתם רואים, או שזה קצת קטן מדי, רגע, אז יש לנו לפי אגחים, לפי הסקטורים ב-S&P, כדי לראות את הקורולציות בין הסקטורים ב-S&P, לפי בעצם שווקים גיאוגרפיים, מה הקורולציה ביניהם, אז אפשר לראות את זה באתר הזה דרך הטבלאות, נגיד לדוגמה פה יש לנו את הקורולציה בין שווקים מתעוררים, בין אגחים של שווקים מתעוררים, שזה זה, אוקיי? זה התעודה של אגחים של שווקים מתעוררים, לבין הטיפס, שזה אגחים של ממשלת ארצות הברית שהם צמודי מדד. ואנחנו רואים שאין באמת קשר בין ההתנהגויות של הטיפס, הקורולציה לעבריות עומדת על 0.13, הקורולציה עומדת על 0.13, ובעצם מה שמראה שאין קשר בהתנהגות בין שני הענפים האלה, או בין שתי ההשקעות האלה. אם אנחנו מסתכלים סתם לדוגמה בין ה-AGG, שזה תיק אג"ח שהוא מעורב בין אג"חים מדורגים לבין עם אג"חים ממשלתיות, לעומת ה-EMB, שזה האג"חים של השווקים המתעוררים, אז מה שאנחנו רואים גם פה שהקורולציה היא נמוכה. זאת אומרת שיש מקום לשלב בין שני הנכסים האלה, כדוגמה. אם אנחנו רוצים נגיד ללכת לקטע הגיאוגרפי, לדוגמה, יש לנו פה את האדומים וקורולציה מעל 0.8, זאת אומרת שהם הולכים באותו כיוון, זה אומר באותו כיוון, ברגע שיש עליות שניהם יעלו, אולי לא באותה עצמה, אבל בעוצמה די קרובה. אז לדוגמה יש פה את השוק הצרפתי והגרמני, אז בעצם הם הולכים באותם כיוונים, הקורולציה בין שני השווקים האלה היא מאוד מאוד גבוהה. כמו שאמרתי, בעיקרון, בשנים האחרונות, בלי קשר, הקורולציה
מאוד מאוד עלתה, כשהקורלציה פה באתר מדובר על קורלציה של החמש שנים, מבוססת על החמש שנים האחרונות. יש פה הבחנות, יש קורלציות נמוכות יותר, לדוגמה בין השוק הקוריאני והטיואני לבין השוק הגרמני, כלומר יש, אפשר למצוא נכסים שהקורלציה שלהם הם קצת פחות נמוכות, לדוגמה פה אני מדברת על הקורלציה של ה-0.37, 0.47, זה קורלציה יחסית נמוכה, וזה קורלציה בעצם בין צרפת לבין דרום קוריאה לבין יפן. זו דוגמה נוספת שצריך לקחת בחשבון שקונים את הנכסים, שהקורלציות יהיו יחסית נמוכות. המטרה של בעצם בחינה של הקורלציה זה להוריד את התנודתיות של התיק, ולנסות למתן, בואו נגיד את זה ככה, ולראות אם נצליח את הסיכון. זה הנושא של התעודות צה"ל. אם יש למישהו שאלה, זה היה בעצם מבט מלמעלה, או מבט כללי מאוד על הנושא של התעודות ובניית תיק ההשקעה באמצעות תעודות צה"ל.